תארו לעצמכם ולו לרגע שהפלסטינים היו מקבלים את היוזמה הסעודית. אם הפלסטינים היו מקבלים את היוזמה הסעודית, אז מזרח תיכון חדש או אחיזת עיניים? סבתא שלי לא למדה ב-MIT, אבל היא הייתה אומרת על זה חשומה. אם מזרח תיכון חדש, אז לא משנה. אם אחיזת עיניים, אז נוכלות או מעשה קסמים? הייתה פה אי הבנה שחשבו שלקחתי את המוח. אם נוכלות, אז לא משנה. אם מעשה קסמים, אז אורן הקטן או סינדרלה? הייתי עד פיג'מה, ואני עיראקי, אני חייב לזוז. אם אורן הקטן, אז לא משנה. אם סינדרלה, זו בטח היוזמה הסעודית. הכניסה את הפלסטינים לנעליים גדולות מדי. איך הוא התחמק? ראית, היא לא הצליחה, מי לא הצליחה? היה אז גם כן, אחד קיבל 3 שנים כי היא לא הצליחה להתחמק. שופטת. חמור מאוד לעשות דבר כזה, זרוק, כמובן, אנחנו מגנים בכל גינוי. אתמול, היום דווח בניו יורק טיימס, שמעון, הסעודים פנו לאבו מאזן עם יוזמת שלום חדשה, מוחמד בן סלמן מציע תוכנית שנותר יותר לצד הישראלי, לטענת אבו מאזן, אף מנהיג פלסטיני לא יסכים, פרטי התוכנית. הפלסטינים יקבלו מדינה, השטח הטריטוריאלי לא יהיה רציף, ריבונותה תהיה מוגבלת, רוב ההתיישבויות יישארו ולא יפנו, בירת המדינה הפלסטינית לא תהיה מזרח ירושלים אלא אבו דיס, ולא תהיה זכות שיבה לפלסטינים. בוא אני אספר לך, מה שאתה ראית, כל התוכנית הזו זה קשקוש, אף אחד לא חושב שיצא מזה משהו, זה מס של MBS, כי הקשרים בין ישראל לבין סעודיה הם הכי טובים שהיו. אני יכול להגיד לך שגורם מדיני בכיר אומר שהיום סעודיה היא אחת מהתומכות הגדולות של ממשלת ישראל. הם עושים את כל היוזמה הזאת לקראת המשך ההתחממות ביחסים בין ישראל לסעודיה. הפלסטינים לא מעניינים את סעודיה. אני לא צריך להגיד את זה. אני לא יכול... קלמן. זה קלאסי הסיפור עם העז. כל השנים אמרו לנו, תראו, הסכם שלום, שמעון, יהיה מדינה פלסטינית שבירתה ירושלים ונחלק את הר הבית ואת כל ההתנחלויות נעקור ונחזור לגבולות 67. ועכשיו אומרים לנו, תקשיבו, הרבה יותר טוב, רק חצי מההתנחלויות, לא בדיוק בהר הבית, אלא באבו דיס. כדאי לכם, זה טוב, אנחנו עכשיו אמורים להגיד, יש! זה שלנו הדבר הזה, ברור! ארי, עכשיו אתה מבין? כבר אני רואה שלא מסכימים. אני, זאת הצעה, אתה מבין? היו את היהודים השמים! שנייה, רגע. ארי, ותגן ליהודים השמים! אתה תמיד אומר הפלסטינאים. תגן על הפלסטינים! שנייה, רגע, אתה תמיד אומר הפלסטינאים לא רוצים. עכשיו, הלוואי והחיים הפלסטינאים היו סומכים את שתי ידיהם על ההצעה הנפלאה הזאת. אבו דיס, זה הלוואי, אבל הם לא. אבל גם אם היו כן, אתה הפלסטינאי של היהודים, גם אתה לא היית מסכים. אתה כמו ילד קטן. רק אני. למה אתה לא רואה את האחר? אבל הם לא קיבלו. אתה לא רואה את האחר. אני לא רואה את האחר, כי אני רואה את המשרד. אבל גם אתם לא קיבלו. אני רואה את המשרד. אני שמח שדמיונות. האחר הוא אני. הוא אחר, הוא בהחלט. הוא בתאגיד.